שסוכה גמטריה שם השם ככתבו וכקריאתו. שם ככתבו וכקריאתו, כמספר סוכה מספרו עלה, ככה אנחנו אומרים. שם הוויה, נכתב הוויה, שם השם, ונקרא אדנות. כמה זה יוצא אחד? יוצא אחד 91. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אילן יוצא אותו גמטריה. אילן גם כן 91. חכה רגע, רק הסבלנות. אחר כך, אותו הדבר, מנח יוצא 90-91. וכן, מה עוד עולה 91? נראה אם אתה יודע. נו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אז אמן יוצא 91. אז מה העניין שראש השנה לאילן? מה הקשר? למה אמר לאילן? הרי צריך להיות ראש שנה לאילנות. איזה אילן מדבר? כל האילנות. אז למה אמר אילן? אלא בא לומר, אילן, זה מפריע לבית. אילן זה אותו עץ הדעת שאכל ממנו אדם הראשון. ולכן יש לנו כעת ראש שנה לאילן לכפר על מעשה עץ הדעת. אז במה מכפרים? לא שאול אדם אוכל פיסטוק, או סקליניה, אני יודע מה. אילן מכפר על ידי שאנחנו לומדים תורה ומכפרים במה כל המצוות שתלויות בארץ, כמו עורלה, וכן שמיטה. עכשיו שביעית, עד עכשיו, כל הפירות הם של שנה שישית, אבל הפירות שיחנתו ממחר בבוקר ואילך, זה שייכות לשנת השביעית. זאת אומרת, הפירות שיגיעו לקראת האביב. אז זה ראש השנה לאילן. למה אנחנו מפרישים מעשרות? למה שומרים שמיטה? למה עבודת השדה וכל המצוות התלויות בארץ? תרומה, מעשר, חלה. כל זה לכפר את אדם הראשון. אתה לא רואה אנשים עושות הפרשת חלה מההפרשות בלילה, בכל מקום. מה העניין? לכפר אבון של עץ הדעת שאכלו אדם וחווה. וכל העולם אכל. אז לכן זה ראש השנה נקרא ראש השנה לאילן. ומה העניין? העניין הוא, רבנו ארי כותב, ידוע שהעולם שלנו מורכב מארבעה דברים. כל דבר ארבעה. בין ארבעה זה הדומם, הצומח, חי מדבר, סימנם לצחם. דומם, כמו אבנים, עצים, נהרות, ימים, זה כל זה בכלל הדוממים. הצומח זה כל מיני, מעשבי השדה ועד האילנות, הארזים אשר בלבנון. כולם בכלל הצומח. אחרי צומח יש חי. חי, כל הבעלי חיים. יתושים, זבובים, תולעים, אחרי זה רמס האדמה, לטאות, נחשים, ימח שמם, העכברים וכו', עד החיות הטרף והחיות הבהמות, כולם נקראים בכלל החי. אחרי החי יבוא המדבר, זה אדם, אדם נקרא מדבר. סתם זה חבל, אתה עושה לציבור, לא לי. אני, זה מצנבר אותי, אחילה. יש לי פה אור. תעשה לציבור, לציבור. לציבור, כן, טוב לציבור, שיהיה. או גבוה, תשים גבוה, לא משנה. עסקו למצוות. עכשיו יש עוד דבר, שימו לב רבותיי. אומר רבנו ארי, ובין אחד לשני, בין מדרגה למדרגה, יש משהו שמחבר. יש דומם ויש צומח. מה יש דבר שהוא ביניהם? אומר זה האלמוגים שיש בים, קרקעית הים, כמו באילת ובשאר המקומות בימים. יש שם אלמוג. מה זה האלמוג הזה? זה אבנים שהם צומחים בתוך קרקעית הים, והם צומחים. הם הולכים וגדלים. אז זה מצד אחד זה דומם. מצד אחד
יש בו גם מין הצומח. הוא דומם וצומח, אי אפשר להגדיר אותו לא כדומם בפני עצמו ולא כצומח בפני עצמו. אז הוא מקשר בין הדומם לבין הצומח. אחר כך יש לך את הצומח, זה האילנות. מה יש בין הצומח לבין, נו, מה יהיה היום? מה יהיה היום? סולמות. סולם יעקב אבינו. אז מה יש אחרי הצומח יותר מהצומח? אומר, שמע, זה החידוש שלנו היום. חכם שמעון, תשמע, החידוש. אדני השדה, מה זה אדני השדה? שמעון, קראת משניות מסכת כלאיים. שמה המשנה מתארת איזה צמחים כלאיים אחד עם השני. הרי זה כלאי הכרם, אבל יש גם כלאי הבהמה. איזה בהמה אסור להרביע עם בהמה אחרת. מין במינו מותר, אבל מין בשאינו מינו אסור. מביאש זה איסור תורה. בהמתך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים. עכשיו המשנה אומרת בכלאיים שיש לנו מה שנקרא אדני השדה. מה זה אדני השדה? תכף אנחנו צריכים לבאר מה זה אדני השדה. אחר כך, אז זה מחבר, הוא לא נקרא צומח ולא נקרא בעל חי. משהו מחבר בין צומח לבין בעל חי. הרב יבוא הבעל חי, מה מחבר ומדמה את הבעל חי עם האדם? איזה חיה יש דומה לאדם? קוף. עכשיו, מה כתוב במשנה? הרואה את הפיל, והרואה את הקוף, ואת הכיפוף. מברך, ברוך משנה הבריות. מה זה כיפוף? שאל אותי אחד היום. אז פיל, אנחנו יודעים מה זה פיל, זה עם ההדק הקדימה. קוף, זה הקוף הידוע, יש כל מיני קופים היום. משפחות. מפלגות. תלך לכנסת, תקיף שם. עכשיו, הכיפוף מי זה? הפרשים כותבים, תנשמת. זה עוף עם הפרצוף שלו כמו פרצוף אדם. יש לו שני עיניים מקדימה. זה לא כמו שאר בעלי החיים, אחד מימין, אחד משמאל, אלא שניהם באותה שורה. זה יקרה כיפוף. זה באמת, הוא בעל חי פקח. ואתה רואה אותו, אתה מברך בשם המלכות. ברוך אתה השם, כן מלך העולם, משנה הבריות. אז הקוף הוא מחבר בין האדם לבין בעלי החיים. אחר כך יש אדם. מה שואל רבנו הארי? מה מחבר בין האדם לבין הבורא? הקדוש ברוך הוא למעלה. מה שייך להגיד? שאנחנו נחבר, אנחנו מתחברים על ידי התפילה, על ידי לימוד תורה. כעת אנחנו לומדים תורה. לומדים תורה עם נרות, וטוב, וקר. ואתה לומד תורה, זה שכר פי מיליארד מיום רגיל, אתה יודע. היום זה זכות. אז מה מחבר בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא? זה הנשמה של היהודי. חלק אלוה ממעל. היא הוריד אותה הקדוש ברוך הוא מלמעלה. אבל איפה היא נמצאת? תוך כל אחד ואחד מאיתנו. אז היא מחברת את האדם עם השם יתברך, עם הבורא. כך כותב רבנו הרי ורעניין, אותם דברים, בלי שראה אותו, כתב אותם גם הרב יצחק אברבנאל, עליו השלום. אותם מילים על ארבע דץ חם, דומם, צומח, חי ומדבר. עכשיו, מה עם האילן הזה? תכף, אדני השדה אני צריך אחר כך לחכם שמעון שהוא יהיה פה, אני נסביר לו מה זה אדני השדה, התחייבתי לו. הוא פה, אבל הוא עדיין עד שיהיה שמח בזה. בקיצור, יש בראשית רבה שמה
כתב דבר מעניין, כתב ביום שלישי לבריאת עולם נברא ברזל. נברא ברזל, נברא ברזל, ואז היו העצים. למה ביום שלישי מה היה? תשעי הארץ, נכון? נכון? אז כל הצומח, מתי נברא? בשלישי. יום ראשון, אור וחושך, נכון? יום שני, רקיע. מים עליונים ומים תחתונים. יום השלישי, ביום אלוהים תשעי הארץ, דשא, עשב, מזריע זרע, עץ פרי, עושה פרי למינו. אז ברא גם את הברזל. נכנס לתוך האזור של גן עדן, עגלה עם ברזלים. התחילו כל העצים מרתקים. וואה, רעש גדול. מה קרה לכם? היה שם עץ אחד, שהוא גדול מכולם, אמר להם, מה אתם מרתקים? מה אתם רועדים? אמרו לו, זה ברזל, הביא, יהיה מסורים, קרדומים, פטישים, בחשיל וחלפות, יהלומון. יבואו, יחרטו אותם. אמר להם, תדעו, אם עץ אחד מאיתנו לא ייתן יד לברזל, הברזל לא יוכל עלינו. למה? כדי לעשות קרדום, אני צריך ידית, נכון? מה עושים ידית? מעץ, פטיש, הידית שלו מעץ. מסור, ידית שלו, היום זה כבר פלסטיק. אבל זה מה שאמר להם. אמר להם, אם אחד מאיתנו לא ישתף פעולה עם הברזל, לא יוכלו לנו. אז אין מה לחשוש. אחר כך יש זוהר הקדוש פרשת וירא, כדי להבין מה זה אילנות. ראש השנה על האילנות. עכשיו באמצע קצת אחד. טוב, אני אשאיר את זה. שם הזוהר בפרשת וירא, זה הבטריה נשארת עד הבוקר, או דולקת? זה בסדר. בסדר. טוב, זוהר פרשת וירא, שם רבי שמעון בר יוחאי מתאר מה היה אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו היה מכניס אורחים. היה לו חצר ושם אוהל, ובפנים היה הבית שלו. מה זה הבית? גם הוא לא היה גר בבית, היה לו בעברה אליו אדוני, ולא נאמרה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז היה האוהל שלו, שם השכינה נמצאת, הקדוש ברוך הוא בעצמו שם. בחוץ היה שם חצר. מה היה בחצר? אומר הזוהר, היה עץ אחד גדול, לא אמר עץ של מה, עץ עם ענפים. והיה שם, שומע דוד, דאווי, היה שם באר, באר, באר של מים. היה אברהם אבינו מכניס אורחים, נכנסים אורחים, היה רואה. אם הבאר התמלא מים, יש לו מים בקרקעית, אם המים עלו, זה סימן צדיק הגיע לפה. ואם הבאר, המים יורדים, יודע זה, לא משלנו, ערב רב. והיה לו אילן שם. והאילן, הענפים שלו, אם היו זקופים, יודע, זה אדם רשע. אבל אם היו הענפים מסככים מסביב, כמו שכך, היה יודע, זה צדיק. עכשיו, אם היה רואה העצים, העץ, נזכר, אבל הבאר עלה. אז מה זה? אמרנו, אם באר עולה, צדיק. אבל למה העץ עלה? סימן שהוא לא צדיק. היה יודע, זה צריך לטבול. היה אומר לו, תגיד וידוי, עשית, הוא עשה עבודה זרה, עבד עבודה זרה. ואברהם אבינו היה נלחם בעבודה זרה. אומר לו, תגיד וידוי, מי היה? היה לוקח אותו, טובל בתוך הבאר, יוצא משם, מכניס אותו לבית ונותן לפניו אוכל. היה לו שני סימנים לאברהם אבינו. גם העץ, אחר כך היה רואה שהעץ עושה עליו צל, יודע זה נכנס תחת כנפי השכינה. ככה היה יודע. אז העץ לבד, תראה, היום מבין, היה לו כאילו דעת, כמו בן אדם. יודע מי ראוי לפרוס עליו את הענפים, מי לא ראוי.
וככה היה אברהם אבינו מגייר את כל מי שצריך לגייר ומחזיר אותם בתשובה. זה אומר, ככה היה עם עוד מה היה שם, אומר הזוהר, היה יודע אם אדם זקוק לטהרה או לא זקוק לטהרה. והאילן, אם היה, כמו שאמרנו, זה לכן אמר באלוני מורה, מורה פירושו מראה לו, לאברהם אבינו מורה לו את הדרך, אם צריך האיש הזה עובד השם יתברך או לא. ולפי זה היה יודע, ואם היה רואה המים עולים והאילן זקוף, היה יודע שזה לא צריך, והיה מכניס אותו לתוך הבית אחר כך. מה הסיבה? זאת אומרת, זה בגלל חטא אדם הראשון. עץ הדעת, זה גרם שאברהם אבינו עליו השלום בא לכפר על העוון. הרי האדם הראשון עבר, כך כתוב במדרש, שלוש עבירות. שעשה, לא שיחס לשלום, עשה ביד. כשהוא ממרא את פי השם, אז הוא לא שמע בקול השם, אלא שמע בקול אשתו. איך אמר? הוא לאדם אמר, כי שמעת בקול אשתך, ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור, ותאכל ממנו אכלת. אז ברגע שלא שמעת השם, זה נקרא עבד מישהו אחר. עבודה זרה זה לא רק ייקח פסל וישתעבה לו, שומע למישהו אחר. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים, דברי הרב. השמע בכל אשתו, לכן קרה. הרי זה גילוי העריות. לפני כן לא היה אבון של גילוי העריות. היה אדם מביא בנים, כמו שאתה שותל עץ, מוציא פירות, ככה אדם נושא אישה, מביא ילדים. עכשיו שנהיה זה, נהיה, והתפרו עלי תאנה, וידעו כעירומים הם, לפני כן לא היה, לא היה יצרה, לא עירום ולא לא עירום, לא צריך בקדים, היה בקדים מאש, היה להם, כך אומר הזוהר, בקדים, והשם יתברך נתן להם, של הנשמה, מלבוש של הנשמה. עכשיו נגזר עליו, שעד שימות, חוץ מאיתנו, ואז הוא ילבש את הבגדים של הנשמה שלו שם, וייכנס לגן עדן. אז ככה, וכן, עבירה שלישית, שפיכות דמים. מה שפיכות דמים? גרם בחטא אדם הראשון, גרם שאנשים ימותו. זה יקרא שפיכות דמים. כן. שלושתם, באו שלושת האבות לכפר. אברהם אבינו מסר נפשו לכבשן האש, לא לעבוד עבודה זרה. יצחק אבינו פשט את צווארו במזבח כדי לעקד, לשחט על קדושת שמו. יעקב אבינו חיפר על גילוי עריות, שהלך עד בית לבן ונדד שם 20 שנה, זה לי 20 שנה בביתך, עבדתיך 14 שנה בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך. ותחלף את משכורתי 10 מונים. אז הם שלושתם היו נשמת אדם הראשון ובאו לכפר על אדם הראשון. אז נמצא, אברהם אבינו התחיל בזה שהוא טיפל בנושא של עבודה זרה וחיפר על זה, ועל ידי שהיה מגייר את כל אלה, אז חיפר. עכשיו, יש לנו עוד פסיקתא. ובפרשת פנחס, דף רש י"ב, דף רבי, שמה אומר שאם האילן היה ללא פירות, אז אתה תפנה את מקומו. מה פירוש? אדם נטע עץ. נגיד, ידוע שבא, למשל עכשיו בארץ ישראל, ארץ ישראל, הגמרא אומרת, יש בה מכל סוגי הפירות, מכל סוגי האדמות. יש אדמה, למשל אם אני נטע פה עץ תפוזים, לא יצליח. איפה יוצא טוב פרי הדר, אה? בשרון. באזור השפלה. שמה יוצא משובח.
אז אם תביא עץ תפוזים, תשתול פה, לא יצא אותו. אבל בשם אתה תעקור אותו, תעביר אותו לשם, יצליח. אז כך אומר הזוהר, אומר כשאדם בא לעולם והוא לא עושה מצוות, הוא דומה לאילן, כי האדם עץ השדה, דומה לאילן. הוא נולד באיזה בית לא טוב, משפחה לא טובה, סביבה לא מתאימה, ולא עשה מצוות. עלה למעלה, אומרים לו, לא בגלגול. פעם תבוא במקום יותר טוב, כמו אילן שעוקרים אותו ונוטעים אותו במקום אחר. אז יבוא בדור אחר, ושם יעבוד את הקדוש ברוך הוא, וימלא את התפקיד שלו. אז לכן אמר, כי האדם עץ השדה, אנחנו דומים לאילנות. בפרשת בלק כתב עוד דבר פלא פלאים. אפילו שזה לא מהפרשה, זה פרשת כי תצא. מה כתוב שם? כי תקרא ולעיר דאוויד, להילחם עליה לתופסה. מה כתוב? מה ההמשך? לא תשחית את עצה, כי ממנו תאכל, ואותו לא תכרות. פסוק הבא, רק עץ אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא, אותו תשחית וחרדת, ובנית מצור על העיר אשר היא עושה עמך מלחמה. אומר הזוהר, לא מובן הפסוק. לא תשחית את עצה. למה אמר עצה? תשחית את העץ. עצה עין צדי ה. מי שקורא את זה יכול להבין עץ שלה. או מי שנותן עצה, אחד נותן עצה לשני, שואל אותו, מה אתה אומר היום? יש חשמל בבוכרים? אומר לו, לא, אל תלך מבוכרים, תלך מכיוון אחר. מאיפה יש כניסה? הוא אומר, תיכנס משם, כן, אז זה הדרך. זה נותן עצה. אומר, הזוהר דורש, אומר, כאשר לא עליכם, חס ושלום, לא יבוא ולא יהיה, יש חרון אף. ובא השטן לקחת נשמות לעולם. אז הוא לוקח, הוא רוצה לקחת צדיקים, לא עלינו, לכפר על אדום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כי תקרב אל העיר להילחם עליה לתופסה, רוצה להרוג אותם, אז לוקח כפרה צדיק ומכפר על אדום, נכון? כך גמרא אמרה. אומר, לא תשחית את עצה. אם יש שם תמיד חכם שהוא מלמד תורה לרבים ונותן עצות לאנשים ואומר להם, מה אסור? מה מותר? איזה דרך נכונה, איזה דרך לא נכונה? או מלמד אותה מוסר. לא תשחית את העצה אותו, תעזור, אל תהרוג אותו, אל תיקח אותו. אלא מה? רק עץ, זה תמיד חכם, אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא. הוא לא מלמד תורה לאחר, הוא לומד תורה רק לעצמו. כל התורה זה רק שלו, תראה אותך בתוך מאי, מה יהיה אחרים? והם עוד יראו. אותו תשחית וחרדת, חס ושלום. הוא בנית את המצור, אז אם כן ראינו שאדם נמשל לעץ, וגם התלמיד חכם. אז מה צריך להיות? גם אדם למד תורה, ללמוד וללמד. זה שאנחנו אומרים כל בוקר. תן בלבנו בינה להבין להשכיל לשמוע, ללמוד וללמד. את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. אז זה העיקר, אדם בא ללמוד ולמד. איך היה אומר מרן עליו השלום, זוכרים? אדם לעמל יולד. מה דרש מרן, אתם זוכרים? מה זה לעמל? ללמוד על מנת ללמד. ראשי תיבות לעמל. זה דברי מרן עטרת ראשנו, שיעמוד עלינו בתפילה, שניגאל. זכותו, הוא ודאי רואה, הוא ייסד את כל הישיבות, את כל שיעורי התורה, הוא עשה הכל, מה לא עשה בשביל עם ישראל, אז צריך לעורר את הזכות שלו, ללמוד על מנת ללמד, אז זה המעלה של האדם. וגם אנחנו, אנשים פשוטים, שמענו שיעור, תלך, מצאת החבר, תגיד לו בוא תשמע חידוש, בוא תשמע מה שמעתי היום. הלך הביתה, מספר לאשתו, לילדים, דברי תורה. ככה, ללמוד על מנת ללמד. תמיד להעביר את התורה הלאה. עכשיו אומר זה המעלה שלו.
עכשיו, חכם שמעון פה? הוא לא פה? חכם שמעון! כתבנו שמעון מג'אן. איפה הוא? כשבן. פה? תשאירו לו, אולי הוא יבוא. אז הוא אומר, במסכת כלאיים יש, אני אחזור כעת במסכת כלאיים. מסכת כלאיים, פרק ח', שם אמר, אדני השדה, מן חייהו. זאת אומרת, אסור לי לזווג, לעשות חתן בקנה חתונה, צריך שיהיה מין במינו, שבעלי חיים, שלא יהיה כלאיים. אדני השדה. מה זה אדני השדה? שהוא אהדה אדני השדה. בוסידוס, הבנת? מה זה אדני השדה? מה אתה אומר? מה זה? תגיד לנו. הרמב״ם אומר, תשמע מה כותב הרמב״ם, שם בפירוש המשנה. כותב, זה מין חיה דומה לאדם. דומה, לא בדיוק אדם, אבל היא דומה לאדם. ויש לה חבל הטבור שלה מחובר לאדמה. היא יכולה ללכת נגיד עד 3-4 מטר, לא יותר. אבל היא תוקפנית, הוא כותב עליה, אומר בספרי הסיפורים, העריכו. הוא לא רצה להתעסק עם זה הרבה, אמר לו, זהו. אבל ספר הברית פרש מה זה אדני השדה, כתב משהו פלא פלאי. יש באיזה ג'ונגלים מסוימים, שם גודלת החיה הזאת, היא נוצרת מהאדמה. והיא מחוברת לאדמה, לא יכולה לחיות בלי האדמה. מאיפה המזון שלה? היא יונקת מהאדמה. עכשיו, אם היא רואה איזה חיה שלא יהיה, אפילו יבוא ג'ירפה, יבוא גמל, יבוא אריה. מה עוד יבוא? דוב. תטרוף אותו. היא טורף. ומפחדים ממנה כל בעלי החיים. בורחים ממנה. זו החיה מחוברת לאדמה. עכשיו הרמב״ם כותב עליה, ושמה קוראים אותה אלנסנסה. אלנסנס. תכף נשאל באוניברסיטת קהיר, מה זה אלנסנס? יגידו לך אולי. כך שמה? אומר הרמב״ם, אומר, והיא גדלה שמה באפריקה, והיא מסוכנת. ושרוצים לתפוס אותה, לא יכולים לתפוס אותה, יורים חיצים על החבל של הטבור, ואז היא נופלת, כי אין החיים, היא נושמת והכל דרך הטבור, ואז צדים אותה ולוקחים אותה, עושים בה מה שרוצים. זה סוג אחד. אומר, סוג שני, עוד דבר, שהוא, זה רבנו עובדם ברטנורה כותב. אומר, יש מין חיה שהיא נמצאת באירלנד. אז היה כבר אירלנד, לפני שהייתה בריטניה, אירלנד. אתה היית באירלנד? לא היית, גם אני לא הייתי. אז באירלנד, שמה, הוא אומר בחבל שנקרא, איך זה נקרא שמה? בסלונה, בסולן. בסולנד, היית בבסולנד באירלנד, זו עיירה באירלנד. שמה, אומר, יש אווזים שהם נולדים באילנות. יש עץ, ובעץ מסביב יש כמו לוסטרה. ובכל איפה שהם קום פנס, יש שמה אווז. הוא גדל שמה, מחובר עם המקור ויונק מהעץ. רגע, סבר, חכה. ויונק מהעץ, וכשהוא גדל, נהיה כבר בוגר, מתנתק מהעץ ואף. וזה אווזים שגדלים בעץ. מה שאלת? זה מי זה? מי הפרש שאומר את זה? זה מה? מי אומר את זה? כתב את זה. זה כתב ספר הברית. ספר הברית כתב. הוא אומר, זה, יש לו, זה סוג שני. של אחרי אדני השדה, אווזים באילנות. אומר, ואחר כך הם נופלים ועפים. ומרן הבית יוסף, מרן הבית יוסף מביא את זה ביורה דעה. תזכור, תשמע, איפה ביורה דעה? סימן עין דלת. עד. תזכור, עד הגל הזה.
מרן ביורה דעה מבין, והוא שם דן, האם זה מותר או אסור, הוא אומר, וזה מותר, אבל הוא, לא, סליחה, הוא אומר, זה אסור, זה נקרא שרץ. אומר, ורבנו תם, אמרתי, רבנו תם, ראה את זה ואמר, זה חיה מותרת. מין עוף כזה שגדל שם. אז אומר, מכאן תראה, מה יש לנו שם, מה עשה הקדוש ברוך הוא, איזה בריאות שקשורות לעצים. הכך, דבר שלישי, כותב ספר הברית, יש עשב, ששם העשב סינסון, לא, סינס אניס, סינט יניס, סינס יניס. זה העשב הזה, אומר עליו השלום, הרב ספר הברית, עליו השלום רבנו משה, כותב שהעץ הזה, מי שנוגע בו, מיד מקפל את כל הענפים ונסגר. והוא לא יפתח עד שאתה תעזוב את המקום, תתרחק ממנו 10 מטר, פותח חזרה. אתה תחזור, עוד פעם הוא סוגר. אבל אם העבור אדם לא ייגע, הוא לא יעשה כלום. אחר כך יש לו ענפים שכל הזמן מתנענעים. קיץ, חורף, יש רוח, אין רוח, מתנענעים. ואם אתה תבוא, תיקח ענף, הוא יפסיק להתנענע, ואם תקטוף ענף אחד ממנו, תביא אותו לבית, כל הזמן מתנענע. אומר, ומה התכונה שלו? אתה חותך אותו, הוא צומח, נהיה ענף גדול חזרה, תוך יום. וכן הלאה, אתה יכול לחתוך ממנו כמה חתיכות שתרצה, הוא משלים את עצמו, צומח לבד, ואפילו שהוא ניתק מהאדמה. אומר, זה תראה פלאי השם יתברך, פלאי הבריאה, מה ברא השם, איזה מין בריאות, וברא אילנות טובות, בריאות טובות, נענות בהם, בני אדם. אומר, ועוד יש שם, הוא הולך, אחר כך הולך לאוקיינוס, ובורח שם. אומר, יש עוד מין חיה, זה שאמרתי לכם מתענע, שמה צימבורון, צימבורון. והוא רואה שנוגעים בו, הוא בורח. טוב, עכשיו היה מעשה, אספר לכם מעשה, הרבה זמן לא סיפר לכם סיפור, שגם קשור לעצים. יש, היה עליו השלום לפני קרוב ל-200 שנה בחלב, גאון גדול, קראו לו רבי מרדכי לבטון. היה איש ענק שבענקים. כמה שמענו מפי רבי עזרא עתיה, רבי אברהם רפול, רבי יעקב עדס, היו מספרים עליו נפלאות. הוא היה תמיד חכם עצום ויראה אלוקים אין כמוהו. והיה תקיף מאוד, משפחת לבטון. הוא, הצאצאים שלו, אתה יודע מי הם היום? הרב עובדיה הדיה שהיה בבית אל, הוא נין שלו. גם יש שיחיה הרמור דחי עתיה, מכיר? רוב הסבב מתתיהו, יש להם שם הישיבה של קבלה. הוא קרוי על שמו, הוא היה קרוי מרדכי לבטון, זה מרדכי עתיה. חבר'ה, תיתי חכם שמעון, תשאל אותו, קרובים שלו. אני לא בטוח. הם צאצאים שלו, על שמו, מרדכי. אז זה רבי מרדכי לבטון, היה איש קדוש מאוד. הוא היה עבדים בחלב, והיה מוסר נפש בשביל קדושה, טהרה, על כשרות, על כל דבר שהיה. אם היה דבר לא בסדר בקהילה, לא היה עושה חשבון, נוסע, מרחקים, הולך מתקן את הדבר, והיה פעם סיפור עם איזה שוחד שבאו סיפרו לרב, שהוא בקילס. קילס זה עיירה בצפון סוריה, רחוקה מאוד. והוא שמע שהשוחט הזה מגיע ב-4 לפנות בוקר למסלח, מסלח זה בתלון מבחיים. ולפני ששוחט, יש לו בקבוק ערק פה בכיסו, שותה חצי בקבוק ומתחיל לשחוט. עכשיו זה מסוכן, למה? הוא לא מיושב בדעתו, בודק את הסכין, אולי לפעמים לא ישחט במקום, אולי זה יעשה טריפה, זה מה שהוא עושה, זה נבלה, אסור לאכול את זה. מנבל את השחיטה.
אמר, אני הולך לראות. לא, זה לא רוצה לשמוע מאחרים, אני הולך לראות. מה עשה? נסע יום אחד, לקח עגלה, עגלון, ולא אמר לאף אחד לאן הוא הולך. שם אבאיה, אבאיה, אתה יודע מה זה אבאיה? מה אתה, אתה לא מכיר, איפה גדלת אתה? בזה? בהולנד? באת בהולנד? אבאיה זה גלימה עטופה שלא רואים כלום. אתה לא יודע, זה איש, אישה, יהודי, לא יהודי, כולם, זה אבאיה. והיו עושים את זה בחורף, כדי לחסות עליהם. תעטף באבאיה הזאת, ונסע בלילה, 6 שעות, ליל חורף, יותר מ6 שעות. יצא אחרי תפילת ערבית מהעיר חלב, ונסע לצפון. נסע צפונה עם עגלון ערבי שמכיר את הדרך טוב וזה, הגיע לשם. הגיע לשם, היה 2:00 לפנות בוקר. 2:00 לפנות בוקר, ישב שם בין כל הסוחרים שקונים בהמות ובאים לשחוט ובאים לקחת את ה... וחיכה, הנה נהיה 3:00, הגיע השוחט. טוב, בינתיים השוחט החליף את הבגדים, שם סינר, שם זה, שלא תלכלך מהדם, ולקח הסכין, תחיל לבדוק אותה, בא לשחוט. אמר לגוי, יאללה תביא, אני אתחיל לשחוט. בערך על השחיטה. ומה עשה? לקח בקבוק ושתה. הרב רואה אותו. הוא לא יודע שהרב פה. רק התחיל לשחוט, הרב יצא, הוציא את הגלימה, קפץ עליו, על הצוואר שלו, תפס לו את היד. אתה לא תשחט. זה אומר, מי זה? רצה להכניס לו את הסכין, עושה שלום, לתקור אותו. מסתובב אחורה, הרב גילה את פניו, ראה את הרב, התעלם. אוי, מה לא רשע? אתה מאכיל נבלות וטרפות לאנשים, שותה, משתכר. חצי בקבוק ערק, וזה לא ערק של היום. 70%, מי יודע כמה, 86%, מי יודע. משהו פלא. אז ככה היה צדיק. ובקיצור, היה שמו בכל העיר, בכל המדינה, ידעו רבי מרדכי לבטון, היו רועדים ממנו, וגם הערבים, הם פחדים ממנו. למה יודעים? הוא לא נושא פנים. מה שאמת, אמת. יום אחד היה שם גוי אחד, גוי הזה, מוסלום, תהייתי דוד, דוד, תשמע, היה ערבי, כנראה היה עובד, הסבא שזה שעובד איתך בעירייה. זה הערבי הזה, החליט לנסוע למכה, שם. אתה יודע למה? זורקים אבנים שם, זורקים אבנים. בקיצור, אז הוא, וזה היה לו הרבה כסף. אבל קמצן ואסף, אולי אלפים של דינרי זהב. היה לו בתוך הארגז, לוקח אותם בעגלה, ואף אחד לא יודע, לנמל העפר. יום אחד קרא ליהודי, היה שכן שלו בשוק, אמר לו, תשמע, אני לא מאמין באף אחד. לא באשתו, לא בילדיו, לא במשפחתו, לא בחברים שלו, כולם רמאים. בחנתי אותם, גנבים. אמר לו, בך אני מאמין. טוב, תבוא איתי חוץ לעיר. אני, יש לי סוד להגיד לך. הלך איתו. הם היו חברים כמה שנים, עובדים ביחד. שכנים, מזה כל אחד יש לו חנות שלו. לקח אותו, הגיע חוץ לעיר, ועמד שמה, אמר לו, תפתח את הארגז, אמר, תראה, שמתי לך פה, 10,000 מטבעות זהב, זה כל הכסף שלי, אני נותן לך אותו. אם הוא לא יחזור וימות אחרי שנה, תיקח את זה בשבילך. אבל אם הוא חוזר, אתה מחזיר לי את זה, אתה שומע? אבל לא בסדר. אמר לו, ומי יהיה העד? אמר לו, אללה וקילה, כי הקדוש ברוך הוא העד, והיה שם עץ, אבל תראה את העץ הזה, הדי סג'רה, אתה יודע מה זה סג'רה? דוד, תגיד לו, אילן, סג'רה זה אילן. הדי סג'רה וקילק, היא עדה.
אמר לו היהודי בסדר, נתן לו יד, סע לשלום, והיהודי לקח הכסף. קח הכסף היהודי, שם אותו בבית, לא אמר לאשתו, אבל החליט שהוא ייקח את הכסף. טוב. זה עבר 6 חודשים, חזר, בא אל היהודי, אמר לו, פלן מסריח, איפה הכסף? אמר לו, איזה מסריח, על מה אתם מדבר? איזה מסריח? אמר לנו, חבר, חוואג'ה, אנחנו חברים, אנחנו ידידים. מה קרה לך? אני נתתי לך כסף. לא, לא, איזה כסף? לא נתתי לך, נתתי שום כסף, אתה חלם, אתה חלום. כנראה השתבש לך המוח. היית בסעודיה, השתבש לך הראש. מה אתה מדבר? נסעת שם בבור, באונייה. והאונייה שיבשה לך את המוח, הסתבר לך הראש. איזה כסף? איזה כסף? אבל לא נתתי לך 10,000 דינר, זהב, דהב. איפה זה? תביא לי אותו. אבל לא, אין. אבל אני לא צוחק איתך, אני מדבר איתך ברצינות. יצא, התחיל לבכור, תפשו אותו חברים, מה קרה לך? אמר, תראה מה עשה לי היהודי, לקח לי הכסף. מה איזה כסף? אז סיפר להם. היה לי כסף, לא אמר כמה, היה לי כסף, נתתי לו. ואמרתי לו שאני חוזר, יחזיר לי אותם. עכשיו לא רוצה להחזיר. אמרו לו, מה לעשות? יש לך שטר? לא. יש לך עדים? לא. אז מה תעשה? מה יעשה? לא יודע. היה הולך ובוכה. עד שפגש אותו איזה ערבי אחד השף, אמרתי, שמע, זה רק הרב של היהודים, אחר מרדכי לבטון, הוא יציל אותך. אמר, מה חכם מרדכי לבטון? מה? הוא יהודי כמוהו. אמר, לא. חכם מרדכי לבטון, יהודי צדיק, ישר כמו פלס. אין אצלו משוא פנים ולא מקח שוחד. והוא הכל פוסק כדין וכהלכה. תלך אליו. הלך אליו. סיפר לו את הסיפור. אמר לו, בסדר, תביא את היהודי. שלח לי כל היהודי, צו מהרב מרדכי לבטון, מי לא מפחד, הגיע היהודי. אמר לו, בעירה, זה נתן לך כסף. איפה הכסף? לא, לא נתן לי כסף. הוא חלם חלום, הוא מעלין עליי עלילה. אמר לו, טוב. אמר לו, גוי, יש לך עדים? אמר לו, כן. הקדוש ברוך הוא עד, והיה עץ מחוץ לעיר, שאמרתי לו, זה העץ, אין. אמר לו, אתה יכול להביא לי ענף מהעץ, שאני אראה שזה איזה עץ מדובר? אמר לו, כן, אני אביא לך. הלך הגוי, אמר, בסדר, אני חוזר עוד כמה שעות, אני חוזר, שעתיים, אני הולך להביא ענף מהעץ. אמר לו, תביא ענף אחד מספיק. אמר, בסדר. זה הגוי הלך, תעכב. שעתיים נהיה 3, השלוש נהיה 6, מה קורה? מה עשה הרב? ישב ללמוד. ישב ללמוד וככה היה לומד, מעיין. פתאום באמצע שהוא לומד, הפתיע את היהודים. אמר לו, מה זה, איפה זה הגוי הזה הרב? כנראה העלין עליך עלילה. איפה הוא? למה הוא לא בא? אמר לו, היהודי, לא היה לו שכל, אמר לו, לא, זה העץ רחוק. העץ רחוק? היה עץ? אתה אומר לי, העץ רחוק? אמר, טוב הרב, זה ערבי, זה... מה ערבי? אתה גזלן, גזל הגוי אסור. אז רבנו ארי כותב, מובא בזוהר, אם אתה גונב מיהודי, השכינה עולה למעלה וגונבת, לא השכינה, סליחה, השר של הגוי, עולה למעלה שר ישמעאל וגונב מהשכינה אור. אומר, היהודי גנב ממני, אני גונב ממני. אז אתה מחסיר מהיהודים. אסור, זה חילול השם גם. נתן לו מוסר, איזה מוסר. אמר לו, טוב, מה אני עושה עכשיו? אמרתי, לך לבית, תביא את כל העוקדה. עוקדה זה השקית, שקית של בד, ששם נמצאים הזהובים. הלך, נסע, הלך לבית שלו, לקח את החמור, על חמורו, והביא את
שם את זה לרב, מה לא בסדר. והנה, הרי 6 שעות, 8 שעות, הגיע הגוי, נהיה הערב. עכשיו, מה הגיע? הוא לא הביא ענף. הלך עקר את כל העינן והביא אותו. מג'נון, מרוב ההתנערות שלו. והביא את העץ, שם אותו בחוץ, אמר לרב, העץ בחוץ, אם לא נכנס לבניין. יצא הרב, אמרו, בסדר, בוא. זה העת, זה הקדוש ברוך הוא עת, אלוהים ניצב ועדת עת בקרב אלוהים משפוט, הנה הכסף, בוא תספור אותו לידי. נשק אותו, חיבק אותו, שמח, שמחה גדולה, אמר הנה, אז הוא אומר, תראה, אפילו עץ מעיד עדות. עכשיו, מה יש עוד? יש דבר פלא ידוע, שהיום העצים בדקו אותם. העצים הם מכירים ורואים כל דבר, יודעים הכל. לנו נראה שהם לא בנסיעה. אתה שמעת העץ מדבר? לא, אבל יש ביניהם הכל. העצים משוחחים. איך כתוב פסוק? אז ירננו עצי היער, כי בא אדוני לשפוט את הארץ. ביום שיבוא משיח, האילנות ישירו. זה אז ירננו עצי היער. אומר, מה קורה עם העץ? זה עכשיו חקרו לא מזמן באוניברסיטה. אמר לי סטודנט אחד משם. איך קוראים להם? זואולוגים. זואולוגים זה של בעלי חיים. איך? אגרונום. תגיד אגרונום. לא זואולוג. זואולוג זה של חתולים. זה חברים של ליברמן. מה זה הכל יפה לבשמים גם? מה אתה רוצה? הכל יפה לבשמים. חכה רגע, אתה מערב דבר בשביל דבר. חכה, נגמור קודם עם זה. אז אומר, מה הם עשו? עשו בדיקה. עשו בדיקה, עץ ערבה. מכיר עץ ערבה? זה שאנחנו לוקחים אותה בהושענא רבה. וגם בארבעת המינים. לא רב. אז העץ ערבה הזה הוא, כשאתה לוקח אותו, יש לו, באים ג'וקים או כל מיני מזיקים, רוצים לאכול את הענפים שלו. כשהם באים לאכול אותו, הוא יש לו רעל בתוך העץ. הוא מוציא, פולט את הרעל והורג את המזיקים ומדביק אותם לענפים שלו. מי נתן לו דעת לעץ? שהוא יודע מי המזיק שלו. ולא רק זה, כל העצים שמסביב, הם רואים שהעץ הזה בא ומזיקים עליו, שלא יבואו גם עליהם, הם פולטים רעלים, והרעלים האלה מרחיקים את כל המזיקים שלא יבואו עליהם. אז יש להם כל כך בינה לעצים, הם רואים מה קורה עם העץ השני, הם ככה. אחר כך גם חקרו עוד דבר. יש לפעמים שותלים אילנות. אז יש אילן גדול, וסביבו יש אילנות קטנים שנטעו אותם עכשיו. בדקו וראו שהאילנות הקטנים, אז בהתחלה לא ידעו, אילנות קטנים ישימו אותם שתילים צעירים. אלה לא יגדלו, הגדול יאכל את הכל. ראו לא, הם פורחים יפה. אז שמו בדיקה בשורשים, מה קורה. מתחת האדמה אתה לא יודע מה קורה. מתברר שהאילן הגדול הוא מרחם על השתילים הצעירים. כמו עכשיו אדם מבוגר, רואה ילדים קטנים, תינוקות, מטפל בהם. מה הוא עושה? הוא נותן להם מזון משלו. לוקח מהאדמה כל המינרלים שצריך לגדל את העץ ומחלק להם. ונותן להם ומגדל אותם. אז אם כן, אתה רואה כמה הקדוש ברוך הוא מה ברא? לכן זה שאמר, אין לך עשב שאין לו מלאך המכה עליו ואומר לו, גדל. מאיפה למדנו פסוק? אשר שם משטרו בארץ. זה חבל, זה דולק בחינם. זה של מי זה תיקח אותו? שמור את הבטריה בחינם. זה...
אז הוא אומר, אשר שם משטרו בארץ, אין לך עשב שאין לו מלאך שלו. זה מלאך פרטי. ואומר לו, גדל. זהו, הוא ככה עושה. אומר עוד יותר, יש את ג'ירפות. מה הג'ירפות אוכלות? ראית? הם שמים להם עצים גבוהים, כי הם לא יכולים להתכופף. כי אם הוא מתכופף, אז הוא אחר כך לא יכול לבלוע. צריך להרים את הראש, אז כל פעם יוריד את הראש, ייקח את האוכל וירים את הראש עד שיבלע. אז הוא, יש לו עצים גבוהים, הוא מסתובב בין העצים הגבוהים, כותף את הענפים ואוכל אותם. אומר, אלה הג'ירפות האלה, הם, יש להם שם ענפים שהם אוכלים אותם, והם, הענפים רואים ככה, שאר הענפים מפרישים חומר של פעיל, ואז מגנים על עצמם שלא יאכלו אותם. עכשיו, יודעים הכל עליהם. קיצור, אז עוד דבר, אומר, היה אחד, פרופסור אחד גדול, באוניברסיטת בר אילן, וסיפר לי הסטודנט שלמד שם. אומר, זה הפרופסור הזה, הלך, ו... לא, זה מחובר פה, רגע. תוציא אותו. בסדר. אז הוא, הפרופסור, הלך, נכנס לתוך המעבדה, איפה שנמצאים כל הצמחים שם, והלך לראות אותם, לבדוק מה קורה איתם. אז הוא הלך למעבדה והתחיל לבדוק את העלים. לקח עלי אחד, עכשיו הוא חיבר להם פוליגרף, זה כמו של מכונת אמת, נכון? שמים, איך קוראים לזה? אלקטרודות. אלקטרודות. שמים, אז הוא שם לענפים, לכל העצים מסביב. מה הוא עשה? לקח עלי אחד, ויש שם איזה 100 עצים. לקח עליהם עץ אחד ושרף אותו באש. מיד כל העצים, השאר, התחיל האלקטרודות שלהם לקפוץ. כאילו יש להם לב ומוח ועיניים, והם קופצים. אחרי זה, הלך, יצא. חזר, היה גפרורים בידו. הם ראו את הגפרורים, לא דולקים, קופסת גפרורים. ראו את זה, ברחו. הם התחילו להשתולל. לקח את הקופסה הגפרורים, הוציא אותה משם, נהיה שקט. בואו תראה מה זה כל עץ. עכשיו מובן מה כתב בקבר רבי אליעזר. רבי אליעזר הגדול כתב מדרש, משהו כולו מלא מוסר. הוא מתאר שם איך הוא למד תורה בגיל 28. היה עם הארץ, ואחר כך נהיה גדול הדור. מה אמר רבי אליעזר במשנה? אם יהיו כל הימים דיו, וכל הקנים קולמוסים, וכל השמיים יריעות, וכל האנשים לבלרים, לבלרים זה כתבנים, קלדנים, לא יספיקו לכתוב את התורה שאני למדתי מרבותיי. אז הוא רבי אליעזר כותב שם, פרק למד ח', כותב רבי אליעזר, אין לך אילן, שכשעוקרים אותו, שאינו צועק וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת, העץ מרגיש, אז הוא כואב לו, מרגיש. אז תראה לך כמה אילנות מהם האדם ילמד מוסר, כמה מוסר צריך ללמוד מזה. אומר, זהו, עץ קטן מדליק עץ גדול. האדם צריך ללמוד מהעצים, מוסר, מה המוסר? כתבו חכמי המוסר. העץ הוא צריך מים כדי לחיות. אנחנו בני האדם צריכים תורה. הוי כל צמא לכל המים. צריכים תורה כדי להתקיים בעולם. דבר שני, העץ, אתה צריך לשים לו דשן. דשן, נכון? זיבול. אתה צריך לדעת כמה זיבול הוא צריך. יש צריך כזה, צריך כזה, יש יותר, יש פחות. של האגרונומים, הם יודעים, הוא יגיד לך כמה. עכשיו, אם אתה תשים כמות כפולה, העץ ימות. אומר, זה סימן לאדם. כמה אוכל אתה אוכל היום? אל תאכל יותר מדי.
ועל, איך אמר? פן, דבש מצאת אכול דייקה, פן תסבענו והכאותו. אדם צריך לדעת גם כסף, גם אוכל, גם מלבושים, גם הנאות, תענוגים, הכל במידה ובמשקל. לא יעשה דברים יותר ממה שהוא יכול לעשות. הרי זה העת צריך שמש, העת צריך צל, העת צריך כל מיני טיפול. ככה גם הנשמה שלנו היא צריכה, אומר הסדר היום. אל תגיד, אני אשאר ער כמה לילות ואני אלמד תורה. לא, תלך בלילה לישון. למה? כי על ידי השינה, אז אתה, המוח שלך צלול, ואתה יכול להבין את התורה ולהבין את, ולזכור אותה. כותב הרמק, כותב עוד דבר פלא. הוא אומר, נגיד, אתה שמעת כעת שיעור ממישהו, דברי תורה, דברים חדשים. הוא אומר, מתי אתה תזכור את זה? רק בלילה כשתישן. למחרת, אתה תזכור. אבל כל עוד לא ישנת, הזיכרון לא אותו זיכרון. בזיכרון, בלילה, הלילה זה חלק, השינה זה חלק מעבודת השם, שיכוון לשם שמיים. אני הולך לישון כדי שיהיה לי גוף בריא ומוח צלול, שאני אוכל ללמוד תורה, ואוכל ללמד, אוכל להגיד. אז כאן נלמד מזה מושג, מתוך שבא, לראש השנה לאילן. אילן זה עץ הדעת שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, יגזור עליכם ועליהם, וזה לא טובות. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אמן כן יהי רצון.